أخوتك تعنى تفيلو ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה לרפואת יהונתן רחמים בן לימור, רפואה שלמה, להצלחת רועי יוסף בן אילנה, שיזכה להשתחרר מהכלא האמריקאי, מהרה, לרפואת יוסף בן זוהרה, רפואה שלמה והחלמה מהירה, לעילוי נשמת הורי היקרים, ולרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן. כותב הבח, הבית החדש, אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול וסופי תיבות עולה 40 ארבע יהודין כנגד 40 יום מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. כי באלו 40 יום התשובה מקובלת להיות ליבו קרוב אל דודו בתשובה. אני לדודי זה אני לקדוש ברוך הוא, ואם אני לדודי לקדוש ברוך הוא, אז דודי לי, הקדוש ברוך הוא לי. ואלה הימים שהתשובה מקובלת להיות הלב של כל אחד מישראל אל הקדוש ברוך הוא בתשובה. ואז דודו הקדוש ברוך הוא קרוב לקבל את תשובתו מאהבה. וזה מה שאומר דודי, דודי זה לשון אהבה. ועוד, ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעיך, גם כן ראשי תיבות אלול. אז השם ימול את לבבם של ישראל.
ואת של זרעם, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב, ראשי תיבות אלול. שתי הסמכתאות האלה שמביא הבח, כלולים יחדיו, על ידי שיש אני לדודי, פירושו שאני, כל כולי לדודי עושה תשובה גמורה ושלמה, אז יש דודי לי, עד כדי כך שהמדרגה העליונה תהיה כזו, שהשם ימול את עורלת הלב שלנו לאהבה אותו. אם אנחנו נעשה את הצעד מצידנו, שאני כל כולי לדודי חוזר בתשובה אמיתית, דודי לי פירושו של דבר, שהקדוש ברוך הוא ימול את עורלת הלב שיש לנו, עד כדי שנגיע לאהבת הבורא יתברך. כמו שאומר רבנו יונה בשערי תשובה, בשער א' באות א', והתבאר בתורה, כי יעזור אדוני לשווים, כאשר אין יד טבעם משגת. מי שחוזר בתשובה, זוכה לסיוע מן השמיים, שעל פי טבע הוא לא יכול לעולם להשיג. ממש הקדוש ברוך הוא מנחה אותו בסייעתא דשמיא ובניסים גדולים, ויחדש בקרבם רוח טהורה להשיג את מעלת אהבתו. הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של טהרה שיפתח לנו הלב להשיג את אהבתו, שנאמר ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. ובגוף העניין הוא אומר, ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך להשיג את אהבתו. אין מעלה יותר גדולה מזו אם אדם זוכה להשיג את אהבת הבורא. זהו חסד מיוחד שהקדוש ברוך הוא עושהו לבעל תשובה, כי השם נותן יד לפושעים, מושיט להם יד. וכיוון שנותן לו יד, הוא מחזירו עד אליו לאהבה אותו ולהידבק בו. זאת אומרת, אם אדם מוכן לקבל את היד המושטת של הקדוש ברוך הוא בימים האלה, הקדוש ברוך הוא יחזיר את ידו אליו עד שיגיע לאהבה ולהידבק בו. הגאון הרב יפן זכר צדיק לברכה מביא בשם הסבא מקלם זכר צדיק לברכה, שכשמסתלק טמטום הלב ראיה לאדם שעשה תשובה. מה זה טמטום הלב? מרוב עבירות שאדם עושה נאטם ליבו. טמטום פירושו אטימות. זה נקרא עורלת הלב. אם מסתלק טמטום הלב, זאת ראיה שאדם עשה תשובה. עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שהוא לא ישוב לזה החטא לעולם. זה נקרא תשובה. שאתה יכול לקחת את הקדוש ברוך הוא עד, שיעיד עליך, שאתה לא תשוב לחטא לעולם. כמו שפסק הרמב״ם, פרק שני מלכות תשובה לחבט. זה גם מפורש ברבנו יונה, שהזכרנו למעלה, שעל ידי תשובה, הקדוש ברוך הוא מל את עורלת הלב. מכאן לומדים שאם אין מילת הלב, אם לא מל את ליבו, עדיין לא עשה תשובה גמורה.
כשאנחנו משתמשים בלשון דודי, זה לשון אהבה כמו שמוכח בשיר השירים. וכן השיר ענה לידידי, שירת דודי לחרמו, כרם היה לידידי. כמו שמובא בישעיה הנביא על שלמה המלך. ועל ידי דודי, על ידי דודי לי, זכינו לאהבת עולם. שאפילו אחרי שישראל חוטאים, אין הקדוש ברוך הוא לוקח מהם את התורה והמצוות. שערי הלוחות האחרונות לא נשתברו, ראשונות נשתברו, שניות לא נשתברו. מה שאין כן, בגויים, כשהם לא קיימו את השבע מצוות בני נוח שלהם, לקח מהם הקדוש ברוך הוא את המצוות, והם עכשיו נעשו כאינן מצווים ועושים. זאת אומרת, הם כבר לא מצווים ועושים. יש הבדל בין מי שמצווה ועושה למי שאינו מצווה ועושה. אבל מאיתנו לא לקח הקדוש ברוך הוא. איך זכינו לזה? נראה, הביא הטור בשם פרקי דרבי אליעזר, כשעלה משה רבנו לקבל את הלוחות השניים, העבירו שופר במחנה. משה עלה להר, שלא יטעו עוד אחרי עבודה זרה, כמו שטעו בפעם הראשונה, וחשבו שבושש משה, בא שש שעות והוא לא הגיע, והשטן נראה להם את המיטה שלו פורחת באוויר כביכול מת, וטעו ישראל. כדי שלא יטעו עוד פעם, בלוחות השניים העבירו שופר במחנה, לומר משה עלה להר, שלא יטעו עוד אחר עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו שופר. עלה אלוהים בתרועה, אדוני בכל שופר. וכן מובא גם באליהו זוטה, שבראש חודש אלול, כשעלה משה רבנו על ההר לקבל את הלוחות השניות, התענו כל ישראל כל 40 יום. תענית 40, מראש חודש אלול עד יום כיפור. לא אכלו ולא שתו, רק בלילה. כל 40 יום התענו. למה? שלא יטעו שוב בעבודה זרה. וביום ה-40, לנו בתעניתם, ולמחרת השכימו והלכו כל ישראל להר בבכייה, ומשה רבנו בכה כנגדן, עד שעלתה בחייתם למרום, וקיבלם הקדוש ברוך הוא בתשובה. ונשבע הקדוש ברוך הוא בשמו ובכיסא הכבוד שיום זה שהוא 10 בתשרי יהיה יום כפרה לעולם, הוא יום הכיפורים. כל זה בזכות תשובתם ותעניתם של ישראל בלוחות השניים. לכן זכינו לאהבת עולם, שעל ידי התשוקה של כלל ישראל לחזור אל השם ועשייתם תשובה מיראת חטא, הם פחדו כל כך מן החטא שלא יטעו שוב בעבודה זרה, נעשו דבקים בקדוש ברוך הוא, כמו שכתב הרמב״ם פרק 70 מלכות תשובה לחבב, גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה. אדם שזוכה לעשות תשובה, הוא מתקרב עם התשובה עד השכינה, שנאמר, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך. עד איפה יכול אדם להגיע עם התשובה? עד אדוני אלוהיך. ופסוק אחר, ולא שבתם עדיי נאום אדוני. זאת אומרת, התשובה צריכה להיות עדיי, עד אליי. ונאמר בפסוק אחר, אם תשוב ישראל נאום אדוני, אליי תשוב.
עד איפה התשובה צריכה להגיע? עד אליי, עד כיסא הכבוד. כלומר, אם תחזור בתשובה, בי תדבק. תשובה זה לא אמירה, זה לא איזה מעשים כאלה ואחרים, זה לא שימת כיפה בלבד וגידול זקן, אלא זה לשוב עד השם. ועל ידי זה נעשה זמן של 40 יום, מראש חודש אלול עד כיפור, מציאות שאפשר לדבק בשם עד אני לדודי ממש, וממילא יהיה דודי לי אהבת עולם. מה שצריך 23 פרקים במסילת ישרים כדי להגיע לפרק 24 במסילת ישרים, שזה הפרק של יראת חטא, באלול אפשר להשיג את זה מיד. מה שצמו כלל ישראל באותם 40 יום היה מיראת החטא, שלא יטעו שוב בעבודה זרה. לכן המלצתי בתחילת ראש חודש אלול למי שרוצים להתקרב באמת לשם, להתענות תענית 40 יום, כפי שהתענו אבותינו במדבר, ואם לא יכולים תענית צום, התענו תענית דיבור 40 יום. וזה גורם שהאדם ידבק בשם יתברך. אם הוא עושה תענית צום, ממילא הוא מתרחק מיצר הרע, כי לא עסוק במשך היום בתאוות, אז הוא יכול להיות יותר פנוי לעבודת השם. אם בתענית דיבור, אין לך הכנעה יותר גדולה מתענית דיבור, כיוון שהדיבור זה הגאווה של האדם, והוא רוצה לענות בכל עניין ובכל נושא, הוא רוצה להביע את דעתו, ופתאום 40 יום נסתתמו טענותיו ואין לו עם מי לדבר, רק עם השם. יכול ללמוד תורה, יכול לקרוא, יכול לדבר דברי תורה, אין שום בעיה, אבל שום דבר אחר, רק מחובר לשם. אין מעלה גדולה מזאת, ויום אחד של תענית דיבור שקול כאלפי ימים של תענית. אז כל מה שכלל ישראל התענו 40 יום זה מיראת החטא, שלא יטעו שוב בעבודה זרה. וכיוון שכן, נעשה הזמן הזה מוכשר ליראת חטא, שהוא יהיה מיראת הרוממות, דהיינו לא יראה לפחד מהשם, אלא יראה מרוממותו של הקדוש ברוך הוא. בעל כורחנו, התשובה צריכה להיות מיראת הרוממות, כי אם התשובה היא רק מיראת העונש, שאדם חוזר בתשובה מהפחד שיגזרו עליו שנה הבאה, שימות או יהיה עני או יהיה חולה, אם הוא חוזר בתשובה רק מיראת העונש, זה לא אני לדודי, אלא זה אני לעצמי. אתה דואג לעצמך שלא תענש או תמות. הרי כל אלה שמתו עד עכשיו השנה, זה היה מהגזרות של ראש השנה שעברה. ובראש השנה זה יגזרו שוב פעם. ויש אנשים שבאמת פוחדים. יש כאלה טיפשים שבכלל לא פוחדים. אבל אם פוחדים היום משופט פה במחוזי או בשלום, ועל עבירות תנועה, שלא ישללו לו את הרישיון ולא יהיה לו פרנסה, אם מזה הוא חושש, אז ממשפט שדנים את כל העבירות שלו נגד הבורא, לא נגד איזה שוטר או איזה חוק יבש, אלא נגד הבורא, לא חטא אחד, לא עוון אחד, לא פשע אחד, יכול להיות מרדים, מרד של הרבה עבירות. אז ודאי שבשביל לצאת מהדין הזה חי ובריא ונושם, את צריך לפחד.
אבל אם התשובה תהיה רק מיראת העונש ולא מיראת הרוממות משום כבודו של הקדוש ברוך הוא, הרי זה אני לעצמי ולא אני לדודי, כמו שאומר המסילת ישרים על יראת העונש. תקשיבו דבר מדהים שהגמרא מביאה בשבת קוף יוד ב', אם הראשונים בני מלאכים, אנו בני אנשים, כך אמרו האמוראים על התנאים, דור לפניהם. אם הם, הדור לפנינו, הם נקראים בני מלאכים, נחשבים בני מלאכים, אנחנו בני אנשים. ואם הראשונים בני אנשים, אנחנו כחמורים. ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, אלא כשאר חמורים, מה שנקרא סתם חמור. זה היה בדורות ההם לפני 2000 שנה. אז מה אנחנו היום? כשהם אמרו, אם ראשונים הם כבני מלאכים, אנחנו כבני אנשים, זה לא הפער בין מלאך לבין אדם, אלא זה לומר שזה שתי מציאויות שונות לחלוטין. מלאך ואדם זה לא אותו דבר בכלל, זה לא הפרש. והם אמרו, ואם הראשונים כבני אדם, אנחנו כחמורים. זאת אומרת, זה שני דברים שונים. אתה יכול לעשות הפרש בין חמור לבין אדם? זה שני סוגים שונים. והם אמרו, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, שרבי פנחס בן יאיר אלו חמור בעל מעלה, אלא כסתם חמורים. וזה הם דיברו. מה באור בזה? החמור שרבי פנחס בן יאיר הייתה בו קדושה כזו שהוא לא אכל תבל. הוא חייב במעשרות? חמור חייב במצוות? לא. אבל הוא לא אכל תבל. מה זה תבל? זה תבועה שהיא לא מתוקנת. טבלה, טוב לו, לא מתוקן. תבל. צריך מעוסר, הוא אוכל רק מעוסר, כי הוא החמור של רבי פנחס בן יאיר. הביאור בזה, על פי מה שכתב הרשב"א, ביבמות ממזן, תבילת כלים, שמעתם על זה שתובלים את הכלים שקונים מן הגוי. אם אדם קונה כלים, כן? והכלי הזה הוא של גוי, made in China, made in France, made in ג'דתי, כל כלי שהוא של גוי, שהוא מזכוכית נגיד, או שהוא ממתכת, צריכים להטביל אותו במקווה. אומר הרשב"א, טבילת כלים שקונים מגוי, הווה כגדר גירות, עושים לו גיור, מגיירים את הכלי, מעבירים אותו מקניינו של הגוי לקניינו של יהודי, פירושו מוציאים אותו מטומאת גוי ומעבירים אותו לקדושת ישראל. גוי הוא טמא, ישראל הוא קדוש. כלי שנמצא אצל הגוי טמא כמותו, כלי שנמצא אצל ישראל צריך להיות בקדושתו של הישראל. כיוון שהכלי הזה היה טמא, היה בטומאת גוי, צריך להעביר אותו במקווה להיטהר כדי שיעבור לקדושת ישראל. נמצא לפי זה שאפילו דומם, דומם, כמו סיר, כערה, יש בו הבדל למי הוא קנוי. והגדר בזה הוא, דחשו אצל גוי ומחובר לטומאה ונדבק בו מן הטומאה, אבל כשהוא נמצא אצל ישראל, חל עליו, על אותו כלי, קדושת ישראל,
כי הוא מחובר לקדושה ונדבק בו קדושה. עכשיו במסכת עבודה זרה כף בית משמע שם, כשפסקה זוהמת הנחש מישראל במעמד הר סיני, גם מהבהמות שלהם פסקה זוהמה. זאת אומרת, כשפסקה זוהמה, איזה זוהמה? של הנחש שהטיל בחווה, ובגלל זה נהיה מיטה בעולם, עונש מיטה. כשישראל עמדו מעמד הר סיני, פסקה זוהמה, ולא היו צריכים למות כלל יותר, כמו אדם הראשון בגן עדן שהיה בתחילה לפני החטא. כיוון שהם עשו עגל, חזרה שוב פעם הטומאה. אבל כשפסקה זוהמה, גם הבהמות פסקה. לכן חמורו של רבי פנחס בן יאיר, כיוון שהיה קניינו, היה על החמור השפעת קדושה כל כך, עד שהוא לא אכל תבל, נתקדש בקדושת אדונו התנא הקדוש רבי פנחס בן יאיר, עד שהוא בעצמו כאדונו לא אכל תבל. תראו איך השפעה של הקניין משפיעה. אז אם בדומם זה ככה, על אחת כמה וכמה בבעל חי. לפי זה, הרי ישראל הם קניינו של הקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו קניינו של הקדוש ברוך הוא, למה אנחנו גרועים מהחמור של רבי פנחס בן יאיר? אם הוא נדבק בקדושת אדונו, למה אנחנו לא דבוקים בקדושת השם? והשם ציווה, והייתם קדושים כי קדוש אני. למה אנחנו לא? הרי אנחנו קניינו. אלא כל זה בגלל שהעוונות שלנו מבדילים מהדבקות בשם. העוון הוא מסך, הוא טמטום, הוא אטימות, הוא טומאה, הוא הפרד והפסק, הוא ברזל המפסיק בינינו לבין אבינו שבשמיים. העוונות עושים מיסוך בינינו לבין השם. בלי זה, ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אבל מה מבדיל בינינו לקדושת השם? העוונות. כל חטא ומחיצה של ברזל בין ישראל לאביהם שבשמיים. ככתוב, כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם, לולא העוונות היו יכולים הצדיקים לברוא עולם, כיוון שהצדיקים דבוקים בשם ויש להם את הכוחות של הבורא. אותו רבי פנחס בן יאיר, כשהוא הלך לעשות מצווה של הצלת נפשות פדיון שבויים, הוא הגיע לנהר ששמו גינאי ולא יכול היה לעבור אותו. אז הוא אמר לנהר, חלוק ממך, חלוק ממך. מה פירוש? תעצור, מים לא ימשיכו ואני אוכל לעבור. אז הנער אומר לו, אני ודאי עושה רצון הקדוש ברוך הוא, אתה ספק עושה רצונו. מי אמר שאתה תצליח לקיים את המצווה של פדיון שבויים? אמר לו, חלוק ממך, לא נכנס איתו לוויכוח. אם לא גוזרני עליך שתיבש. וחלק ממם. זה כוחם של הצדיקים, הם שולטים בטבע כמו הקדוש ברוך הוא. זה לא נס, זה לא נס, זה טבע של צדיקים. ותגזור אומר ויקום לך. צדיק גוזר,
הקדוש ברוך הוא מקיים. וכבר אמר אנטונינוס לרבי רבנו הקדוש, שכל אחד מהתנאים ואפילו הקטן שבהם יכול להחיות מתים, כמו שכתוב בעבודה זרה יוד. אבל העוונות הם עורלת הלב, כמו שכתוב ביום הלמתת, עבירה מטמטמת את ליבו של האדם. ולכן רק אחרי שהשם מל את עורלת הלב אפשר להגיע לאהבת השם, כי אהבת השם היא דבקות בשם יתברך, כמו שכתב הרמב״ם פרק אחרון מלכות תשובה הלכה שלישית. זוהי הכוונה של חכמים זיכרונם לברכה, שאנו כחמור סתם ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, כי חמורו של רבי פנחס בן יאיר קיבל קדושה מאדונו. החמור לא עושה עבירות, אז אין מה שיבדיל, לכן הוא יכול לדבק בקדושה. ואנו לא מקבלים קדושה מהקדוש ברוך הוא למרות שאנחנו קניינו, מפני חטאינו. לכן אנחנו כסתם חמור. ואם בדורות ההם היה כך, מה אנחנו נגיד? אז מה העצה לנו עכשיו, איך נדבק בשם יתברך ונזכה לאהבתו ולמחילת עוונות וכפרה גמורה? העצה לזה היא לחזור בתשובה בחודש אלול, כיוון שהזמן הזה הוא מוכשר. אני לדודי להידבק בשם על ידי תשובה, אני כל כולי אני לדודי, ולהגיע למדרגה הכי גדולה של טהרה וקדושה, שעל ידי זה נעשה דבק בשם ונעשה מחובר לקדושה, וממילא הוא נטהר בטהרה עליונה, כמו שכתוב מקווה ישראל אדוני. הקדוש ברוך הוא כמו מקווה, אדם נכנס עם טומאה למקווה, יוצא מהמקווה טהור. אז כתוב מקווה ישראל אדוני, וזה שייך רק אצל עם ישראל. גוי שעושה תשובה, זה מועיל לו רק להסיר את העונש, אבל לעולם הוא לא יגיע לטהרה. גוי לא ייתכן שיתחבר וידבק בשם. רק אנחנו, כתוב ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. אם כן, כל שכן כשעוסקים בתשובה, שנעשים דבקים בשם, שהרי עצם התפילה היא השיבנו אדוני אליך ונשובה, זוהי הדבקות בשם. כל שכן כשעושים את זה בחודש אלול, שזה ימי רצון, שאפשר להגיע למדרגה עצומה של דבקות בשם, ובדרך זו שימו לב איך זה עובד. אם אני מקיים מידת מה של אני לדודי, התחיל אלול, אני מתחיל ללכת לסליחות, מתחיל לשים לב, לומד מוסר, מקבל עליי קבלות, מתחרט על העבר, מקבל עליי לעתיד לא לעשות יותר, מתוודא, אומר את הוידוי, אני לדודי בבחינת מה אפילו. מה זה גורם? שכנגד זה דודי לי. כנגד מה שאני לדודי, דודי לי. נגיד שאני עשיתי 20% אני לדודי, אז הקדוש ברוך הוא התקרב אליי דודי לי ב-20%. אם נכנס בי עכשיו 20% של דודי לי מה שלא היה לי, זה נותן לי יותר כוח שאני לדודי עוד יותר. כי אני רואה פידבק, אני רואה תגובה, אני מרגיש התעלות. ממילא אני מוסיף עוד 20%. והשם עוד 20%. נהיה 40, אז אני כבר יותר מוכשר להתקרב, רוצה עוד יותר.
עד שאני מגיע לדבקות שלמה בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אם אנחנו ננצל את אלול ואת עשרת ימי תשובה באמת על מנת להתקרב לבורא יתברך מצידו, הוא אומר, כמה שאתה לדודי, ככה דודי לי. כמה שאתה רוצה להתקרב אליי, אני מוכן. אני מושיט לך יד. פותח יד לפושעים. בוא, אני מוכן להרים אותך. בוא, רק תושיט את היד ואני מרים אותך. באחת הפעמים שהייתי בארצות הברית, הוזמנתי לבית כנסת, היו שם כ-400 איש, בית כנסת פרסי, והיו שם רוב הציבור מהעדה הפרסית. אבל בשורה הראשונה ישב תימוני. ואני כשאני מדבר מדי פעם אני מסתכל עליו איך התגובה שלו. אחרי שעתיים של דרשה היה לי כוס תה. לקחתי את התה ופניתי אליו, אמרתי לו, סליחה, אתה רוצה לשתות תה? אמר לי לא. אמרתי לו, למה לא? תה טוב, תה חם, קח. אמר לי, לא, אני לא אוהב תה. אמרתי לו, אבל זה מה שיש, כך בבקשה את התה. לא. אני אומר לו, אין בעיה, ככה תשתה, תעשה ברכה, תזכה. לא. תימוני עקשן. אז מה עשיתי לו? אני מחזיק כל הזמן את התה ככה ואני מדבר איתו. אז תמכתי את היד שלי ככה ואמרתי לו, תשמע, כבר כואבת לי היד, לא יפה. בוא תיקח, תשתה ונגמור את הסיפור. כולם מסתכלים עליו ואנשים עושים נו נו נו. הוא קם. לקח את התה, אמרתי לו, תברך. אמר ברורורורן, בלע. בא לשבת, אמרתי לו, רק רגע. כמה זמן אתה מכיר אותי? אמר לי, שעתיים. אמרתי לו, תראה, שעתיים ואני משכנע אותך פחות מדקה. תשתה תה שאתה לא מעוניין, לא אוהב, לא רוצה ומתפדח. ובסוף שאמרתי לך שהיד שלי כואבת, הסכמת. בורא עולם פותח יד בתשובה לקבל שווים. אתה היום בן 40 בערך. מגיל 13 ייבשת אותו עם היד ככה, שהוא מושיט לך את היד לקבל שווים. ולא מסרת לו את היד לשוב בתשובה. אני שעתיים והתביישת, מה תגיד לבורא עולם? אמר לי, אתה צודק. אמרתי לו, הנה יש פה ציצית, תשים עליך. בקיצור, היהודי חזר בתשובה. תחשבו רגע, בורא עולם ממתין לנו לטובתנו, להעניק לנו בעולם הזה ולעולם הבא, להסיר מעלינו את חרפתנו, את עונשנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לנקות ולזכך אותנו. ואנשים עומדים בעקשנות, לא. לא. זה לא יאומן כי יסופר. מה זה אדם? 1.70 מטר עפר. מי רואה אותו בכלל? הוא אפילו לא נראה כגרגיר חול ממגדל גבוה. כל שכן מהירח. שלא לדבר מן השמש,
מהקדוש ברוך הוא בשמי השמיים, ואז הרזה אומר לקדוש ברוך הוא לא, לא, לא עכשיו, זה יבוא, לא עכשיו. השם עושה כל שנה 40 יום, וממציא את עצמו, ומביא את עצמו, ומושיט יד, ופותח פתח, ורוצה לעזור, ורוצה לרומם אותך, ואתה מתעקש לו. אם אדם מכביד את ליבו, אתם יודעים מה קרה לפרעו. אז הקדוש ברוך הוא, גם כשהוא ירצה אחר כך, אומר הרמב״ם, שיש רשעים שהקדוש ברוך הוא כבר מונע מהם את התשובה. פרעו 5 פעמים הכביד את ליבו, אחר כך השם 5 פעמים הכביד הוא את ליבו. וקיבל מכות על מכות עד שגמר על כל המצרים. מה הרוויח? שבסוף הוא הגיע למסקנה, אבל כשכבר אין אף אחד, הרס את כולם. אז זאת אומרת, למה אתה צריך ללכת עם הקדוש ברוך הוא בעורלת הלב? אם תהיה אני לדודי, דודי יהיה לי, וכתוב אומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך, השם ימול את עורלת הלב שלך. מה אתה רוצה יותר טוב מזה? ויגרום לך שתאהב אותו. ואם תאהב אותו, הוא יחזיר לך בכפלי כפליים, ויש לו מה להעניק, יש לו מה לתת. כל החלומות שלך זה כאפס, וכתוהו לעומת מה שהוא מסוגל לתת. אז למה ללכת איתו חלילה ראש בראש, להתרחק ולעשות מה שבא לי ומה שנראה לי כרגע, כשבעצם המפסיד הגדול זה אני? מה החוכמה? אי אפשר לעשות עקיפה לקדוש ברוך הוא, אי אפשר. אי אפשר לזוז מבלעדיו. אין מצב. היום רואים, כל מקום שאדם הולך הוא מצולם. יש מצלמה בדירה הזאת, בבניין הזה, שם, פה, שם, אפילו עבריינים עושים עבירה, כבר מצולמים כולם, טיק טק, המשטרה הולכת, מורידה את כל המצלמות, מזהים, תופסים ונגמר. הכל מצולם. זה רק לתת לנו תחושה קצת איך אנחנו נצפים. היום יש לוויינים שרואים את הכל מלמעלה, בדיוק מי זז מאיפה לאן, וכו' וכו'. אתם רואים היום, יש מטוסים ללא טייס, הם שולחים טילים לבד, והכל בסדר. הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה בכלל. הקדוש ברוך הוא בתוך הגוף של הבן אדם, מצמיח לו מחלה, טיק טק, עוצר לו פה איזה קריש דם, שם עושה לו סתימה, פה עושה לו ככה, זה פשוט. ועכשיו תתחיל להתרוצץ, קופת חולים, דאגות, צרות, בעיות, מחלות וכו'. בשביל מה? למה לא להיות בקשר טוב עם אבא שבשמיים? נתן לנו 40 יום להתכונן, שהוא ימחל לנו על כל העוונות, שינקה אותנו כתינוק שנולד, ונתחיל דף חדש. למה לא טוב? אני לדודי ודודי לי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לטובתנו, לטובתנו. אם אחד יהיה יותר בעולם או פחות בעולם, זה משנה אצל הקדוש ברוך הוא. עצם זה שהוא מתייחס אלינו, זה זכות שאין כדוגמתה. לא רק שהוא חושב עלינו, אלא הוא משגיח עלינו. משגיח על כל אחד ואחד בנפרד. באופן פרטי. לא רק זה, הוא סוקר את כל המחשבות, את כל הדמיונות, הכל. כל הזמן אתה מושגח. להבדיל, כמו שיש מוניטור, שמסתכלים על העובר בבטן, רואים איך הוא זז, מה הוא עושה, איך הוא מתפתח, מה חסר לו, מה יש לו, מה אין לו, יש לו מום, אין לו מום, הכל בסדר, משקל נורמלי. כל רגע יכולים להסתכל על התינוק בפנים, בלי שום בעיה. זה מוניטור שהמציא בן אדם רק עכשיו.
בורא עולם רואה הכל בכל, מכל כל חופש חדרי בטן, רואה כליות ולב, הכל. אז איפה אתה יכול לברוח? אפילו אם תרצה לחשוב מחשבה בהחווה, אין דבר כזה. אין דבר כזה, אפילו לרגע ולמחוק, אין דבר כזה. הכל מצולם, מתועד, מתוקתק, הכל. אז מה יותר טוב מלהידבק בבורא יתברך ולקחת ולשאוב ממנו את כל הטוב שהוא רוצה לתת? אז הנה אנחנו נמצאים בתחילת עדיין חודש אלול, ויש זמן, ובאתי לעורר קצת, שמי שבאמת רוצה וחכם, ואכפת לו מעצמו, ואוהב את עצמו, אפילו אגואיסט, אז שיעשה לטובת עצמו. מה מבקשים ממך? נגדך? לטובתך? אם אתה יכול להשיג טובות בלי הקדוש ברוך הוא להסתדר בלעדה, מילא. אם יש אלטרנטיבה. אבל אין. אין אלטרנטיבה. מה לעשות? וזה לטובה שאין. טובה שאין. הרי אם נחשוב, יש שתי יציאות לבית כנסת. אחת לגן עדן ואחת לגיהנום. מי ילך לגיהנום? מי ילך לפתע של גיהנום? ואנשים רצים לגיהנום. רצים לגיהנום. אומר השם, כך גן עדן. גן עדן. לא רוצה גן עדן. גיהנום. מה זה? זה אפשר להבין דבר כזה? אי אפשר להבין דבר כזה. זה לא יאומן. אז לכן יהודים יקרים, עצתי כל מי שיכול לעשות מעשים של ממש, לא רק תשובה, לשמוע שיעורי מוסר, ללמוד מוסר, להתרחק מהתאוות, אם הוא יכול לגזור על עצמו תעניות כמה שהוא יכול, אם יכול לסתום את הפה כמו שאומרים, דהיינו תענית דיבור זה דבר אדיר. כל מה שהוא יכול לעשות באופן מעשי כדי להרגיש שזה חודש אלול ולא ימים רגילים, לא לבזבז אותם. כי זה ימי רצון, ימי רצון. הקדוש ברוך הוא מוכן עכשיו כמה שתתקרב, אתה זוכה להערה לאין ארוך משאר ימות השנה. צריך לנצל את זה. צריך לנצל את זה. זה כמו שאומרים לך בבנק. שמורידים לך את הריבית בחודש מסוים, ונותנים לך מענקים, ונותנים לך הלוואות, ונותנים לך דברים שאתה לא יכול לקבל כל השנה. עכשיו אתה יכול לקבל. תבוא, חודש ימים, בוא. מה שאתה רוצה, כל ההטבות שהבנק יכול לתת. מי לא ירוץ? אפילו לא צריך, הוא ייקח. כי עכשיו זה בתנאים טובים. עכשיו שיש לך את התנאים הכי טובים לשוב בתשובה, נצל את זה. אל תמתין, חבל על כל יום. כל התקרבות שלך באני לדודי, ככה דודי לי. יהיה לך יותר קל אחר כך לעוד אני לדודי, ואחר כך דודי לי, עד שתוכל להתקרב יותר ויותר. עד דבקות ממשית. למי שיש שאלות, בבקשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלכו עולם, שהכל נהיו בדבורו. אל תעלם אוזניך יא עמי ממעקים. שלום כבוד הרב. וברכה. יש לי אמת כמה שאלות, אני לא רוצה לבזבז יותר מדי זמן. קודם כל אני אתחיל באיזה כמה שאני אוהב אותך וחוזר בתשובה ממך כבר 3 שנים, ברוך השם. ברוך תהיה. יש לי ככה כמה, איזה 5-6 שאלות בשם כולנו. כן. קודם כל לגבי, שמעתי אותך וגם את הרב יוסי מזרחי, שאתם מדברים על שאם בן אדם הוא חצי דתי, חצי חילוני, עדיף שלא יעשה כלום, או משהו כזה, הוא גם נתן דוגמה שכאילו על החזיר, שהוא יש לו חצי, משהו שהוא יותר גרוע ממי שלא קשר בכלל, אתה מבין על מה אני מדבר? אתה יכול להסביר את זה?
אני לא צריך להסביר אותו, אבל אני אגיד לך, אומר אליהו הנביא, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים, אם השם הוא האלוהים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו. זאת אומרת, אדם צריך להחליט מה הוא רוצה להיות, שומר תורה ומצוות, חילוני, המיקס הוא לא טוב. אמנם אם אדם יעשה מצוות ויעשה גם עבירות, אז המצוות זה מצוות שהוא יקבל עליהם שכר, העבירות זה עבירות שיקבל עליהם עונש, שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. אבל זה משאיר אותו במצב שהוא לא ירצה אף פעם להכריע מה הוא רוצה להיות, ואם הוא ימות ככה רחמנא ליצלן, אז ודאי שהוא לא יהיה בן העולם הבא. ולדוגמה אתה אומר, מי שקונה דוגמה כיסא בבית כנסת או מטר מרובע מובטח לעולם הבא, ויש עבירות אחרות לדוגמה שעליהם אתה אומרים שדוגמה עליהם מאבדים את העולם הבא. מה קורה עם בן אדם שיש לו גם עבירות שעליהם מאבדים עולם הבא, אבל הוא גם עשה איזה משהו שעליהם מובטח לעולם הבא? אז תלוי, אם זה סוג דבר שבאמת מאבדים את העולם הבא, כמו אפיקוירס, אבל אפיקוירס זה לא אחד שבאמת קונה מטר בבית כנסת, ולא אחד שעושה הרצאה וכו' וכו'. אבל יש דברים שהם נראים ככה. באמת, הקדוש ברוך הוא אפילו הרהור של מצווה, הרהור של תשובה, סופו שהוא עולה מהגיהנום אחרי כל החשבון שעשו עמו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. אז מי שצבר מצוות והיה לו שכר שיהיה לו עולם הבא, שזה עולם החמישי, יש עולם עכשיו, יש עולם נשמות, עולם ימות משיח, עולם תחיית המתים ועולם הבא, אז יהיה לו בסוף עולם הבא. לגבי, יש לי שאלה לגבי עיכוב זיווג. בן אדם שהוא גרוש, אני מדבר על עצמי, אני גרוש, יכול להיות שאמר לי איזה רב, אני רוצה לאמת את זה איתך אם זה נכון, שאם יכול להיות שפגעתי בגרושתי ולא ביקשתי ממנה מכילה, יכול להיות שזה מעכב לי זיווג ואני צריך לבקש ממנה שתמחה לי? גם בלי עיכוב צריך לבקש מחילה מכל מי שפגעו. סיבות העיכוב יכול להיות שונות ורבות, ויכול להיות שהן טכניות, שזאת שצריכה להיות איתך יכול להיות שעוד לא התגרשה והיא צריכה להתגרש, כי הקדוש ברוך הוא כתוב שהוא מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. מה זה מושיב יחידים ביתה? אחד התגרש, הוא נהיה יחיד. אחת התגרשה, נהייתה יחידה. מושיב יחידים ביתה, בונה מהם בית אחד, ומוציא אסירים בכושרות. זה היה אסור עם זאת, וזאת הייתה אסורה עם זה, והוא מוציא אותם בזמן המוכשר כדי שיתחתנו לפי חשבון הידוע לו. עושה מין החלפה כזאת. אז יכול להיות שאתה צריך להמתין לפעמים בגלל שהיא עדיין לא התפנתה. עכשיו יש זמנים שהם מן השמיים ומזווגים לאדם בזיווג שני לפי מעשיו. אז יכול להיות שהמעשים שלך הם כרגע X, ואם אתה תשמע, שמעת את מה שאמרתי עכשיו, תתחזק מאלו לזה יותר, אז אתה יכול להיות שתעלה מדרגה. אז ממילא אם היו נותנים לך לפי מה שאתה עכשיו, היית מקבל פחות טוב. אני עדיף לך. ואם אתה תמשיך יותר להתעלות, תקבל יותר טוב. אז יכול להיות שכדאי בשמיים לחכות כדי שיגיע לך יותר טוב. אז זה חשבונות שמיים שאנחנו לא יכולים להגיד לכל אחד מה בדיוק אצלו העיכוב. אבל לגבי השאלה הראשונה, לבקש מחילה מכל מי שפגע, אתה צריך בלי שום קשר. גם אם היא נשואה היום? מה זה קשר? שלא יהיה עבירה בתוך מצווה. מה זה קשר? זה לא עבירה. אתה יכול לשלוח במכתב. כאילו שהנשואה, לא יודע. אתה יכול לשלוח במכתב ולכתוב, אני מתחרט על א', ב', ג', ד', מבקש סליחתך האמיתית והכנה, ושיהיה מחול לי, ואני מוחל על מה שזה, וכולי כאן. שאלה לגבי
מה שאתה אומר בהרצאות לגבי זה שהאסלאם אמור לשלוט בעולם 9 חודשים ועלינו, אפשר, במה זה, קודם כל זה כאילו משהו גם כן כמו גוג ומגוג שחייב להיות, או ש... זה לפני, זה בדרך, אתה רואה שזה הולך ומתגשם לעינינו, שהאסלאם מכריז לפחות עכשיו את מה שאני אמרתי לפני הרבה שנים, הוא אומר במפורש, אני הולך להשתלט על כל העולם, אני הולך גם להרוג את כל הכופרים, את כל הנוצרים, את כל היהודים. וזה משהו שחייב להיות כמו גוג ומגוג, או שדוגמה... זה הדרך לגוג ומגוג, אחרי זה יהיה גוג ומגוג וגאולה. מה היה ההשלכות של זה לדוגמה איתנו, מה, אסלאם ישלוט בארץ ישראל, זאת אומרת, תהיה פה ממשלה מוסלמית או... אני לא יודע לצייר לך בדיוק את הציור איך זה יהיה, אבל השליטה תהיה כזאת שהיא תורגש, ובסופו של דבר אלה שיהיו זכאים להישאר יישארו, אלה שלא, I'm very sorry. עוד 2-3 שאלות ואני מסיים. לגבי, יש לי פה שאלה בשם הבחור הזה, הוא גם כן קצת מתחזק. השבוע דיברנו על טלוויזיה, שהראיתי לו קטע שלך שאתה אומר שהרב עובדיה זכר צדיק לברכה פסק שזה לא תכניס תועבה לביתך ושזה עבודה זרה, העגל המודרני של דורנו, ולא כל כך הבנו את זה. אם אתה יכול להסביר למה אמרת שגם כשהיא מחובת זה עבודה זרה. תראה, היום השליטה על הדעות של בני האדם זה על ידי המדיה, על ידי התשקורת. זה עגל מדבר, זה לא סתם עגל. אמנם העגל שהיה בסיני הוא היה אומר אנוכי השם אלוקיך וכולי, אבל יותר מזה הוא לא אמר, הוא לא השפיע. פה זה משפיע, וכיוון שגונבים לך את הדעת והופכים אותך לכופר, כי נאמרים שם דברי כפירה, ויש שם גם איסורים של עריות, ויש לשון הרע, בוצאת דיבה, כמעט כל העבירות שבתורה נמצאות שם. מכל מקום דבר כזה הוא נקרא לא תביא תועבה אל ביתך, כי סתם תועבה להביא לבית לא מביא, סתם להביא פסל, תביא פסל תוך הבית, לא מחזיקים פסלים בתוך בית. אם אתה מביא דבר שהוא בעצמו, הוא המכשיר, הוא היום הדבר שגורם לכפירה המרבית שיכולה להיות, והפוך, עוד יוצאים שמה נגד התורה, נגד הדת, נגד הדתיים, נגד לומדי התורה, נגד הכל. בקיצור, אם יש דבר כזה, זה הרבה יותר מלא תביא תועבה אל ביתך. עצם זה שאתה נמצא מול זה, זה משפיע. אמרו חכמים, במושב לצים לא ישב. מה זה מושב לצים לא ישב? זה ברור שעם לצים לא יושבים, כי מלצים מה יכול לצאת? לצנות ועבירות. אבל לא כתוב כך בפסוק, כתוב במושב לצים לא ישב. אין לצים שם עכשיו, אבל זה המושב ששם יושבים הלצים. גם במקום שישבו לצים אל תשב, כי הוא משפיע. עכשיו למדנו שחמור יכול להיות מושפע אם האדון שלו קדוש. זאת אומרת, יש השפעה. עכשיו למדנו שאם לוקחים כלי מגוי, צריך להטביל אותו בשביל להכניס אותו לקדושת ישראל. נכון? אז אם יש מכשיר תמה כזה שמשמש לתומעה, אין יותר גרוע, גם תבילה לא תועיל לו. לכן אפילו אם הוא יושב ושותק, לא מחזיקים דבר כזה. גם אם משתמשים בזה רק לדוגמה כדי לראות הרצאות. גם בתור או... עציץ. אוקיי. שתי שאלות אחרונות. פרעה נתן את אגר להיות שפחה לשרה אמנו ולאברהם, נכון? כן. זה אותו פרעה שהביד אותנו במצרים, כי שמעתי, לא יודע אם יש דבר כזה, שפרעה זה רק שם של מלך והיו כמה פרעים. נכון. זה שם המלכות, פרעו זה שם המלכות, והיו להם שמות שונים. מבחינתנו זה לא משנה, עצם זה שהיה מלך שקראו לו פרעו על שם המלכות, זה מספיק.
אז... אם זה היה פרעו הראשון, השני, השלישי, הרביעי, מה נפקא מינה? זה אותו פרעו שלקח את שרה מאברהם. כפיצוי הוא נתן אחר כך את הגר, את ביתו, שתהיה שפחה שלו. אוקיי. ואתה יכול להסביר לי, זה פשוט אני לא יודע מה לענות למישהו ששאל אותי. למה פעם לא היו אוכלים בשר והיום כן מותר? מה לפני נוח, אחרי נוח? מה ההסבר של זה? לפני נוח, אדם הראשון אכל ירק. ומן נוח התחילו לאכול בשר. קודם לא היה צריך, כי אדם לא היה צריך להתייגע בעבודה. ועל נוח נאמר, ינחמנו זה, זה ינחמנו מעצבון ידינו שהם נתקללו. אחרי האדם הראשון נתקללו. שבזעת הפך תאכל ללחם. ואז כדי שאדם יוכל להחזיק מעמד לאורך זמן, אז הוא צריך לאכול מאכל שיחזיק מעמד יותר זמן. אם אוכלים רק ירקות כל הזמן, אז קודם כל צריך לאכול הרבה הרבה הרבה. וזה אף פעם לא יהיה מזין כמו שאתה אוכל בשר. כשאתה אוכל בשר, אתה יכול להיות מוכשר למלאכות קשות יותר. אוקיי. ברכות בסוף או עכשיו? בבקשה. בשבילי ובשביל אחי. סיווג הגון. יוסף אסף בן איריס. יוסף אסף בן איריס, תזכה לשוב בתשובה שלמה. אמן. ושתהיה ראוי לזיווג הגון מהרה. אמן. ובבקשה לאחי לירן בן איריס, אותו דבר? לירן בן איריס יזכה לאותו דבר. ועוד חבר אחד אם אפשר? עוד חבר? אלעד בן מרים. אלעד בן מרים, השם יזכה אותו לאותו דבר. אמן. אתם רוצים מישהו? כן, שאלה נוספת. פה יש שאלה. שלום כבוד הרב. קודם כל חזק וברוך על פועלו. השאלה שלי היא כזאת, שכבודו נותן ברכה, או כשרבנים, כל בן אדם, נוהגים להגיד שם הבן אדם בן האמא, כמו יניב בן מרים. השאלה שלי, למה לא אומרים את שם האבא, ודווקא את שם האמא? אפשר להגיד גם את שם האבא, אבל שם האמא זה יותר בטוח. חזק וברוך. כן. תן לו בבקשה. כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך קודם כל שאני רואה אותך המון ביוטיוב בעיקר, אני אפילו מגיב המון גם לכל הרצאה שלך. אני רוצה להגיד לך, קודם כל, אני באתי לפה, אני שמח ואני אפילו מתבייש שאני מדבר איתך, שאתה אדם גאון, גאון ברמות. יהי רצון. ואני, כמובן שלא משבחים אדם מולו, אבל אני רואה את ההרצאות שלך בלילות, ואתה גרמת לי לשמור שבת ולהתחזק. מבחינתי אתה עשית יותר מאשר כל רב אחר. עשה בשבילי, וזה מה ש... אני קודם כל זכינו שיש לנו איש כמוך, ואני יודע איזה דרך עשית, כי אני עוקב, אין סרטון שלך שאני לא בקיא בו. אני אגיד לך באיזה דקה, באיזה שנייה אמרת מה. ואתה מבחינתי, אתה המורי, כאילו, אתה... אין, אני באהבה שלמה אליך. ברוך תהיה. תודה. ואני... תן לבן אדם דבר, מה אתה שר? אני יותר מזה, כאילו, אני לא רוצה לגזול מזמנך, ראיתי גם סרטונים שלך שאתה מתעמת עם אנשי שמאל וכאלה, הם לא לרמה שלך בכלל. והפסון שאתה מראה, שאיך שהם מתנהגים, ואתה נותן להם כאילו מראה, אתה מראה להם איך הם מתנהגים, שיסתכלו על עצמם, ואתה לא מגיב להם, אתה מדבר רק דברי חוכמה. כמו באוניברסיטה. כן. ורציתי להגיד לך שזה מרגש אותי היום מאוד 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 לראות אותך פעם ראשונה שאני רואה אותך. אני גר איפה פה. אתה גר? 20 מטר מפה, וששמעתי שאתה פה שמתי ג'ינס ישר ועם הטלפון, לא יודע, דולק או מחובה, ישר באתי לראות אותך. אתה
קדוש בשבילי. תהיה וגאון, בריא קודם גאון כל, בשבילי. שתדע, בית כנסת שלי פה לא רחוק ממך. אני צריך גם עזרה, אבל אולי מתתיהו. לא בפורום הזה. תבוא, תבוא, לי... תבוא. רחוב מתתיהו 10, בני ברק. שם יש לנו את הבית כנסת, קהילות פז. תבוא, תתפלל איתנו, יש הורים, יש הכל, שבת. תודה רבה. אני חושב שהחוכמה שלך זה פשוט בער שאין לה תחתית. אתה באמת בן אדם מאוד חכם. אני לא באתי עם שאלות וכאלה, כי אם יש לי שאלות אני אשאל אותן באופן אישי, כבוד הרב, אבל רציתי להגיד לך קודם כל, שתדע לך שאין אנשים כמוך. יש, יש. לא. יש, אני מכיר. בספק. אתה נורא גם דומה לסבא שלי, שתהיה בריא מאוד. אברהם בוסי. יפה. ו... אז אתה רואה, שניים. כן. אותו חיוך בדיוק. ואז קודם כל שתדע שלומדים לך המון, אם יש לי שאלה, אז עם זמן שמסתכלים במחשב עליך, וכמובן עם כיפה והכל, ואם זה נחשב כלימוד תורה, זה... בטח שזה נחשב לימוד תורה. זה קודם כל טוב. יופי, תודה. בסדר, אתה מוזמן. ואם אפשר לברך את אשתי? היום יש סליחות ב-12:30. שהיא תיקלט ותהיה בהיריון, זה ברכה, כאילו לא נעים לי לבוא לפה לברכה. צליל בת פנינה. צליל בת פנינה, תזכה להשלים ההיריון תקין ותלד בשעה טובה ומוצלחת. תודה, אמן, תודה. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. הבחור פה לפניי ביקש זיווג אגון. יש זיווג לא אגון? כן, יש לצערנו הרב זיווגים שאמר עליהם שלמה המלך, הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. שהמוות זה גן עדן ליד האישה. אז זה זיווג לא אגון. חזק וברור. תהיה בריא. זכיר לגאולה שלמה. אמן. שלום כבוד הרב, אני בחור ישיבה שהייתי בישיבה קטנה, ואחרי שיעור א' התחלתי ככה ליפול טיפה. ונפלתי ככה לבחוץ, לחום, וחזרתי עכשיו לישיבה פה בבני ברק. אני שואל, כאילו, מה ההשקפה הנכונה של בחור? כאילו, אני מתפלל בבית כנסת של דתיים לאומיים, שם תמיד שכנעים אותי שזה לא נכון, צריך להתגייס לצבא, שנה וחצי, וכל הדברים האלה, שכאילו, מותר להיכנס להר הבית, כל הסיפורים האלה של דתיים לאומיים, הם צודקים או לא? תראה. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא היה רוצה יותר? את רבי שמעון בר יוחאי או את בר כוכבא? רבי שמעון. זהו. דבר שני, הרמב״ם אומר שבהר הבית זה קרת. אפשר לסמוך עליו. הוא כותב שהוא נכנס להר הבית. תשמע מה שאני אומר. הפסק הלכה נפוץ אצל כל גדולי ישראל, שזה קראת לפי הרמב״ם. ומה עם הרב גורן? ואנחנו לא יודעים לעמוד בדיוק איפה, מה ומי, ובספק דאורייתא ובספק מיתה, מה לי להתעסק? איזה מצווה אני מקיים? חסר מצוות שאני צריך להסתכל? אם אומרים לך שיש במערה חשש לנחש, חשש! הרב גורן אומר, אין חשש. הרמב״ם אומר, יש חשש. מה אתה אומר? כדאי להיכנס או לא כדאי? אם הרמב״ם בעצמו נכנס, אנחנו כותב. נכון? לא נכנס להר הבית, אבל לא משנה. עכשיו אני שואל אותך שאלה. חשש, נכנס או לא נכנס? לא נכנס. למה לא נכנס? יש נחש. יש לחוש. וזה גם סכנת נפשות, זה לא רק עבירה. זה קראת.
אז למה שבן אדם יחפש לו צרות? כל גדולי ישראל, הגדולים ביותר, הם לא רוצים לקיים מצוות. בעיה לרב קניבסקי להגיד, בבקשה קחו אותי לזכות להיכנס להר הבית? יקחו אותו או לא יקחו אותו? זה מצווה להיכנס. אני שואל, אז אם כן, למה הוא לא מקיים? מצווה שהוא יכול לקיים ולא מקיים, יתבעו אותו, למה אתה לא מקיים את המצווה? הרי על פרי שאתה לא נהנה ממנו, אתה עלול לטבע עליו. למה לא נהנית וברכת את השם על הדבר הזה? אז אם על פרי מבקשים ממני, אכלתי הרבה פירות, מה אני חייב את כל הפירות? זה אני לא רוצה לאכול, לא רוצה שסק. אז יגידו לי לא, היית צריך לברך את הקדוש ברוך הוא גם על השסק. אז אם זה מצווה רבה כל כך, למה הוא לא הולך? למה הרב שטיינמן לא הולך? למה הרב עובדיה לא הלך ופסק לו? למה כולם לא הלכו? למה הם לא הולכים? מה, הם מאבדים כזאת מצווה יקרה? רבנים אחרים כאן הולכים. בסדר, זה ההבדל. אתה מבין? וזה נובע יותר לא מההלכה אלא מההשקפה. אז מה ההשקפה הנכונה? כי הם רוצים להחיל, אתה מבין, גם סנהדרין, יש כאלה שרוצים להקים סנהדרין, יש כאלה שרוצים כל מיני דברים, אתה מבין, שאין להם מקום. אבל מה לעשות? יש דברים שיוצאים קצת מהשורה, ואנחנו נזהרים לא לצאת מן השורה. יש דברים שנקראים אהבה מקלקלת את השורה, פירושו של דבר, מאהבה יתרה לפעמים אתה עובר את קו היושר. כמו אהבה לארץ ישראל, זה דבר טוב, מצוין, ארץ ישראל נפלא, קדושה, הכל. אבל כשעוברים את השורה, אז כבר מגיעים שזה יותר חשוב מהרבה דברים אחרים וכו' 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 וכו'. אז אמור להיות ביניים, בין זה לבין זה. מה? אז אמור להיות ביניים. אין ביניים, יש שחור ולבן בתורה. אבל לפי... וכשיש ביניים, אז יש כללים. הכללים זה להתרחק מן הספק, הסתלק מן הספק. עצם זה שיש אומרים כך ואומרים כך, הסתלק מן הספק זה הכי בטוח. ובפרט אם זה איסור דאורייתא שיכול להיות, ובפרט אם זה גם איסור של סכנת נפשות. אז למה אני צריך בכלל להיכנס לעובי הקורה הזאת? וכי חסרים מצוות אנחנו. אוקיי, אני לא מדבר עכשיו על הר הבית. בכללי ובין ההשקפות. בכללי אני אומר על הכל. בין ההשקפות. כל מקום שיש ספק, אתה בטוח. מה בטוח? אמרתי, מה שאף אחד לא חולק שצריך לעשות. יש דברים ששני הצדדים עושים. יש דברים שרק צד אחד עושה. הבנתי אותך? הבנתי בערך. בערך זה טוב, זה התחלה טובה. ואם תרצה בפרט, תגיע אלינו לבית כנסת ונפתח לך יותר את הדברים. אוקיי, הרב, יש לי ישיבה מסוימת שהיא מכריחה את הבחור לגזור את הפירות. הוא חייב לגזור? לא. הרב קניבסקי נשאל על זה והוא אמר לו לעבור ישיבה. אם הוא יעבור הוא ישבור אותו. מי ישבור את מי? הוא ישבור אותו אם הוא יעבור. ואם הוא יוריד את הפירות זה לא ישבור אותו? לא נראה לי. לא נראה. אז אם הוא לא מחשיב את הפאות, אז מה השאלה? לא, כי כל הליטאים בבני ברק הם כן, הם בלי פאות. הם כן פאות, הם שמים מאחורי האוזן. כן, מאחורי האוזן. מאחורי האוזן. אז מותר לו לקצץ ולשים מאחורי האוזן? לא, אני אמרתי. הוא אמר הרב קניבסקי לא לשנות. מנהג אבותיך ללכת עם פאות כמו שלי, תלך ככה. חסידים הולכים עם פאות כמוני, הולכים ככה. ישיבה שאומרת להוריד את הפאות, הוא אומר לא ללכת לשם. יש יש ישיבות אחרות. אוקיי, תודה רבה. תהיה בריא. שאלה נוספת. תן לו שם. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי להגיד שאני... אני מאוד אוהב אותך, שומע את ההרצאות. אתה בשבילי כמו אבא שלי. אני נמצא בתוך השלון של האמא שלי, ורציתי לדעת
לפחות נשארתי את זה הרצאה קודמת, הרב ענה לי, למה אחד שכן שומר תורה מצוות, מקיים מצוות, וככה צריך לאבד את האמא שלו בגיל צעיר, ואחד שכביכול הוא רחוק מתורה, הוא מקבל את הכל מהשם. תגיד לי, קודם כל זה לא נכון בעובדות, בין כמה אתה היום? 32. תראה, לצערנו הרב יש כאלה שנולדו והאימא שלהם נפטרה, כמו בנימין. הם אפילו לא הכירו את האימא. בן 37 היה יצחק ששרה אימנו נפטרה בעקדה. אז זה לא הולך לפי גיל, מתי כן, מתי לא. זה הולך לפי חשבון, מתי האימא צריכה להגיע לאבא, לעולם העליון, ומתי לא. זה לא קשור דווקא לבן. כן, כמובן אבל... שהכל הולך עם חשבון שהוא בבחינת משפטי השם אמת צדקו יחדיו, אבל אני מציע לך כעיקרון אף פעם לא לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא. אבל אני מנסה להתחזק, כל יום לומד תורה, וגם שאני מתפלל, אני אסור להגיד את זה, אבל אני רואה שהתפילה לא מתקבלת. אין תפילה שלא מתקבלת, רק אף אחד לא התחייב שהיא תתקבל מיד. הבקשה נרשמה, ויגיע הזמן שהיא תיפרע. יש תפילה ליום, לשבוע, לשבועיים, לחודש, לשנה, ל-40 שנה. אין תפילה שחוזרת ריקה. גם אם התפילות לא ראויות, אז הן תלויות, וכשמגיעה תפילה אחת כנה ואמיתית, היא מעלה את כל אלה שהיו תקועות. אז ככה שצריך להמתין בסבלנות. רציתי לשאול עוד שאלה, שבכל גם הרב דיבר על זה הרבה בהרצאות, כל אלה שיוצאים נגד הרב, הרב אמר ש... השם יפרע מהם, ולכאורה זה גם זה קצת מתעכב, כמה זמן, לא רואים את זה. קודם כל זה לא מתעכב, ודבר שני, כבר פרסמנו כמה דברים, אבל זה לא ענייננו לערב זה, אנחנו בחודש אלול. אתה יודע, דוד המלך אמר, שמחתי בו, אומרים לי, בית השם נלך. אתה יודע למה הוא שמח? היו לו שונאים. לדוד המלך, והם ידעו שהוא לא יבנה את הבית, רק הבן שלו שלמה המלך יבנה את הבית. אז היו עוברים לידו ואומרים לו, מתי כבר יבנה הבית? מתי? במקום להגיד לו, הלוואי שתמות, היו אומרים, מתי יבנה הבית? כי הם יודעים שהוא לא יבנה על ידו, רק על ידי בנו. מה הוא היה אומר על זה? שמחתי, ואומרים לי, בית השם נלך. הם רוצים ללכת לבית השם, אני יודע למה הם אומרים. אבל אני שמחתי, לא מפריע לי בכלל. אז אין להתייחס לזה, מה שקורה? מה אתה דואג? יש בורא לעולם, הוא מנהל את העולם, עם חשבון מדוקדק, הכל בסדר. אתה רואה שעשה היום 7 מנדטים. הרב יכול להבטיח שבבחירות הבאות, מה שהרב מבטיח בכל הרצאות, שזה שלהם ירד? אתה רואה שזה יורד. לא, אני אמרתי, אם זה יקרה, אני מוכן לקבל להתחזק בעוד כמה היה מצוות. היה להם עכשיו כנס בבנייני האומה, 11 חודש לרב, והיו שם מאות אנשים בלבד, מקום שמכיל 3,000 מקומות, היו שם בסך הכל מאות אנשים בלבד, וזה אנשים מגויסים שהביאו אותם, ועם כל זה, זה מה שהיה, וגם רבנים לא היה מלא. שמו אנשים שהם בכלל לא רבנים, רק יש להם זקן בשורות האחוריות. לא באו אפילו רבנים, שמו את חברי הכנסת בשורה השנייה. יש להם משבר גדול, כי דור רעי מנהל את הכל, אתה מבין, ביד רמה, אז זה הצורה. אני תורם למשרד, כל משתדל כל חודש לתת צדקה לסעודה שלישית. אשריך. ואני אמרתי, אני אמשיך לחזק את הרב, את הפעילות שלו, אני מדבר גם עם הבחורים בטלפון במשרד, והרב יכול להבטיח, אם אנחנו זה, אנחנו נזכה לראות גם את הרב בעולם הבא, יושבת איתו. אם לא ללמוד אותו בעולם הזה, אם הרב יכול... זה בקשה רצינית. אני לא, אין לי עדיין שם מהלכים שאני יכול להגיד לך בדיוק מי יהיה, איפה...
ועד כמה אפשר יהיה להסתכל, להתבונן וכולי. אני לא יכול להבטיח דברים כאלה. לפחות בעולם הבא, שיהיה לנו קצת זכויות פה לקהל. הפוך, תנצל עכשיו שאתה יכול, עזוב את אחר כך. קודם כל, בוא עכשיו. טוב, תודה רבה. תהיה בריא. אני אוהב את הרב. תודה. אני אוהב אותך מאוד. תודה, תודה. כן. שאלה אחרונה בחודש אלול. הנה, פה הבחור, שאלה ראשונה. שלום. יש לי שאלה לגבי הטלוויזיה. טמבלוויזיה. איך אני אראה את ההרצאות של כבודו אם אני לא יכול להכניס את זה, אפילו בתור פסל אמרת. אז קודם כל היום, אם יש לך אנדרואיד, סמסונג, מה יש לך? פלאפון, אייפון. אז יש שידורים ישירים, עכשיו את השידור הזה של עכשיו אתה יכול לראות אותו, אמנם עכשיו לא כי הוא תקע לנו את זה פה, אבל בדרך כלל כל שידור שיש לי בבוקר ואחרי הצהריים בין מנחה לערבית ובהרצאות, הכל משודר ישירות, אתה יכול לצפות, לא רק לשמוע. ואחרי שנגמר השידור, אתה שומע שידור חוזר, ויש בפנים כ-2,000 הרצאות שלי, מהראשונה עד עכשיו שאתה יכול לבחור את המספר ולשמוע חינם. את המחשב אנחנו מחברים לטלוויזיה ואנחנו יושבים ורואים הרצאות. לא צריך, תראה במסך בלי אתם בלוויזיה. תהיה בריא. תודה. אני מברך את כולם בכתיבה וחתימה טובה, תזכו לכל מיני דמיטב ולתשובה שלמה מהרה, אמן. רבי חנניהו בן עגשיהו אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח ריבונו תורה ומצוות שלנו.